האולפן הפתוח, יום חמישי, זהו, סוף שבוע. אנחנו מיד מתחילים, איתנו נמצאים כבר באולפן. אלי חזן, ערב טוב. ערב טוב. תודה רבה שבאת. תודה. מוטי קסטל, כתב ערוץ 20, תודה גם טוב. לך. ויוסי פוקס. לפני שאנחנו מתחילים, קודם כל, מבזק החדשות. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו ממש עכשיו מתחילים. מוטי, אני רוצה להתחיל דווקא איתך. אתה היום למעשה פרסמת משהו בסיפור המרכזי, כאן אצלנו, על התנהלות שוב תמוהה, הזויה ואפילו אולי חמורה בכל הנוגע להפגנות בבלפור, הפגנות השמאל. נכון מאוד, אישה הדס מראשי הקריים מיניסטר, מתעדר בפני מפגינים, שאצלם הכל שקוף, וכל מי שרוצה מוזמן לבוא לראות תזרימי המזומנים, אבל כאשר אני ביקשתי ממנו לבוא לראות, ואמרתי שאני מערוץ 20, לפתע הוא... איך הוא קינה אותך? איך הוא... תועמלן, ערוץ תעמולה, איתכם אני לא משתף פעולה. בואו נראה אם יש לנו את הקטע. אין לנו את הקטע. בכל מקרה, מה שאנחנו דיברנו שם, הם ערכו שיחה, ובהתחלה שאלתי אותו, אני יכול לבוא לראות? הוא אמר לי, בוודאי. אבל אז כאשר אמרתי לו, אוקיי, בוא נקבע, מתי אתה רוצה, יום ראשון, יום זה? הוא אומר, רגע, מי אתה? ואז הוא חוזר בו לחלוטין ואומר, איתכם אני לא משתף פעולה. שאלו אותי האנשים, מדוע אמרת לו שאתה מערוץ 20, אולי היית מגיע ונכנס לראות את זה? אמרתי להם, חבר'ה, מצטער, לא נראה לי שהוא היה פותח את הארץ. אני מבין שזה גם לא הדבר היחיד למעשה, שבהתנהלות הפסולה שם, אתה גם חשפת עוד דברים השבוע, על כל ההתנהלות המוזרה שלהם, ואפילו הקמת מפלגה. נכון מאוד, הקמת מפלגה חדשה של אנשים שמובילים את המחאה, הם מסתירים אותה מעיני הציבור, מחכים, כמו שהם אומרים, לרגע המתאים לחשוף אותה כדי שלא ייתפס כמשהו פוליטי מובהק, אבל המפלגה הזאת כבר נרשמה למעשה, והיא פועלת מאחורי הקלעים עם אנשים מקורבי ברק. אנחנו עוד שנייה נחזור אליך, אני רוצה דווקא לשמוע את אלי, אתה כמובן חלק ממפלגת הליכוד, נושא שם בתפקיד רשמי, אתה שומע כאן דברים על מפלגה, ככל הנראה שתקום, עוד מפלגת שמאל, אפילו יכול להיות שמאל קיצוני. איפה זה פוגש אותך הדברים האלה? אני בעד. כמה שיותר יותר טוב לפצל את השמאל, זה טוב מאוד. אני מקווה שהימין ילמד את הלקח ולא יקים כמה שיותר מפלגות, אלא כמה שפחות מפלגות. אני מאוד מקווה שהוא לא היחידי. כלומר, יש לנו גם, ככה אני שומע את חולדאי ואת אייזנקוט ביחד, כן ירבו. כמה שיותר יותר טוב. יוסי? נוסיף את מה שראש הממשלה נתניהו אמר מספר פעמים. אנחנו לא מתערבים באיך השמאל מחלק את הקולות שלו. אני אוסיף ואומר שאנחנו כאן בערוץ 20, מהיום הראשון שהתחילו ההפגנות בבלפור, אמרנו שמדובר בשמאל קיצוני, באנרכיזם, זה פוליטי נטו, וכולם אמרו, הגופי תקשורת אחרים, מה פתאום? זה הבעיות הכלכליות, הוא לא מנהל את המדינה. והנה ראינו, בסופו של יום, ראשי המפגינים מקימים מפלגה, הייתם צריכים להגיד מההתחלה, לא להוביל, לא לכשול על את הציבור. כל פוליטי, ובזה נגמר העניין. בסופו של דבר, אנחנו עוד גם נתעסק היום בזכרו של ראש הממשל שעבר, יצחק רבין, אבל מוטי, אני חוזר אליך, הסתה חמורה כלפי ראש הממשלה הנוכחי, בנימין נתניהו. נכון, זה כבר תקופה ארוכה שאנשים ברחבי הרשת מסיתים בצורה ברורה וחד משמעית לרצח ראש הממשלה בנימין נתניהו, אחת מהקוראים... אנחנו רואים על המסך בדיוק. נכון, אחת מהקיוע, כאן למשל הם מאכלים שידבק בקורונה וכל מיני דברים כאלה, שזה פשוט לא יומן. אבל יש אחת המגיבות בשם אור לוין, שקוראת, שימו לב, אנחנו צנזרנו את הכללה, כן? בשורה התחתונה. כולל בזמן מלחמה להורג ודינו הוצאה, בזמן מלחמה ודינו הוצאה להורג. פשוט וחלק, אחד וחלק, והיא מספרת שהיא כבר נחקרה במשטרה, אבל היא ממשיכה עם זה, אז למה? כנראה שהם לא מספיק. יוסי, מה אתה בתור עורך דין, מה דינו של בן אדם שאומר גם ברשת החברתית כלפי ראש הממשלה, שהוא בעצם קורא להוצאה להורג? תראה, אני אומר ככה. קודם כל, הדבר שהכי פסול בעיניי, שקיימת אכיפה בררנית, וכאשר היו גורמים בימין שקראו קריאות בכיוון ההפוך, אפילו פחותות מאלה, הם תמיד נחקרו גם לעתים, הוגשו נגדם כתבי אישום. כשהסתה באה משמאל הימין, זה מותר, זה עובר חלק, וזה כמובן פסול מאוד בעיניי או בכלל. נאמר כך, מבחינת הפסיקה, החיבור שצריך להיות זה שמי שקורא לפגוע, צריך שגם תהיה לו איזו השפעה או יכולת להשפיע על זה שזה באמת קורה. אבל שוב אני אומר, אני גם לא בעד שכל אחד שאומר איזה ביטוי קיצוני,
מכל צד, שצריך לשים אותו מאחורי סורג ובריח. חופש הביטוי חשוב, אין צל של ספק שאין שום התייחסות לכל ההסתה נגד ראש הממשלה נתניהו, ולא בכדי, הוא אמר היום בנאום, שאתם אמנם כמובן תקפו אותו כולם משמאל, אבל ראש הממשלה אומר היום, שקריאות לפגוע בו, לרצוח אותו ואת רעייתו ואת משפחתו, זה דברים מעשים שבכל יום, והתקשורת אדישה לחלוטין דווקא, וזה מדהים כי כבר נרצח פה ראש ממשלה. זה לא רק זה יוסי, זה לא רק זה, מבחינה מספרית, ראש הממשלה לא טועה. כי אם עושים השוואה בין ההסתה נגד רבין, לא שאנחנו בעד כמובן, לבין ההסתה נגד נתניהו, הרי נגד נתניהו מבחינה מספרית זה רב הרבה יותר. בתקופת רבין לא היו רשתות חברתיות, לא היה חופש ביטוי כמעט בלתי מוגבל, והיום כן, וזה משתקף. הציוץ הזה שכרגע הראיתם הוא לא היחידי. ודאי שלא, יש עשרות כאלו, אני בחרתי מדגם. אני חזק גם את מה שאלי אמר, שאנחנו יודעים שבאותו נאום מפורסם מהמרפסת, שעליו השמאל אמר שנתניהו הסית לרצח, אז נתניהו שמע מהקהל, מישהו אומר, הוא בוגד, נתניהו אומר, לא, הוא לא בוגד. הוא טועה. לא, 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 תעשה הבחנה בין שני דברים, תעשה הבחנה, וטוב שיש לנו פה את הבמה אצל הלל על מנת להעביר את זה. יש את ההפגנה בכיכר ציון, שהערוץ הראשון, לפני תקופה לא קצרה, העלה בדיוק מה היה שם. כשנתניהו אומר, מה לכם ולקריאות האלו, לאנשים שקוראים בוגד. ויש לו עוד כמה נאומים בכנסים שהליכוד עשה ברחבי הארץ, ששם אתה... כן, אבל העיקרון אותו עיקרון. העיקרון אותו עיקרון. שהוא נלחם בהסתה, נתניהו נלחם. אגב, נתניהו מעולם, נתניהו, אתה יודע, זה דבר מאוד אירוני. נתניהו מעולם לא אמר על רבין הוא בוגד. מעולם לא. לא קרוב לזה. או קרוב לזה. הם ביקשו שהוא יגנה את הקריאות הללו, ומסרטונים שאני צילמתי כמה וכמה פעמים בבלפור, שרים, אלפי אנשים, הוא בוגד, הוא בוגד, ואין פוצה פה ומצפצף. טוב, אנחנו פה כמובן גם מתייחסים לתגובות של הצופים היקרים שלנו, זאת למעשה מהות התוכנית. ולמעשה דיין ויינברג שואל אותנו, האם לדעתנו אנחנו לקראת בחירות כבר בדצמבר הקרוב? חשוב להזכיר, ב-23 לספטמבר, שוב, מועד העברת התקציב למעשה מסתיים. האם לדעתכם אנחנו לקראת בחירות, אלי? התשובה היא לא. אני לא חושב, מסיבה מאוד פשוטה. אין אינטרס לגנץ בסופו של יום לפרק את הממשלה. אין לו, פשוט אין לו. כלומר, איך אמר... זה תלוי בגנץ? כרגע כן. כלומר... יוסי, יש אנשים שטוענים שבסופו של דבר יש בן אדם אחד שיקבע מתי יהיו בחירות, וזה נתניהו. אתה מסכים איתם? אני חושב שבמקרה הזה זה תלוי בו ובגנץ. ופה אלי צודק משום שבוא נאמר ככה. בוא נאמר שגנץ גם מבין שהעיתוי לאפשר לממשלה ליפול כעת הוא עיתוי רע גם עבורו, אז הוא יתמוך גם בתקציב לימים ספורים לשנת 20, וידחו את הדיון בתקציב 21, וזה דבר שהוא יביא לו גם תועלת. אבל אין צל של ספק שאם ילחצו אותו משמאל לא למצמץ, ולדרוש גם את תקציב 21, אתם יודעים, חוק יסוד הכנסת לא תוקן, כמו שחוק יסוד הממשלה. אין שיקול דעת. אם 20 תקציב, 20-20 לא עובר עד 23 בדצמבר, הכנסת מתפזרת אוטומטית. שוב, אלא אם כן עשו עוד לא, קומבינה. לא, אני לא בטוח. לא, כי... אני אומר... אוקיי. אלא אם כן עשו עוד קומבינה על הערכה שכבר עשו, ומתקנים את התיקון, הרי העריכו את התיקון, אז זה גם אפשרות, אבל אני אומר, בלי תיקונים חוקיים או חוקתיים, אין שיקול דעת בעניין הזה, כי בחוק יסוד הממשלה עשו קונצפט חדש. תראה, זה גם חוק תלוי... חוק יסוד הכנסת לא נגעו. חבר'ה, צריך לומר בגילוי לב, זה גם תלוי מה יהיה מצב הקורונה, אם ניכנס לסגר שלישי, לא ניכנס לסגר שלישי, זה גם פונקציה מאוד משמעותית. כן, אני רק רוצה באמת לשמוע את דעתו של מוטי קסטל, ואז אני בדיוק מתחבר לדברים של אלי. מה אתה חושב, בחירות או לא? אני חושב שזה תלוי בהרבה משתנים. ככל, ראש הממשלה כבר אמר, ככל וכחול לבן יכבדו את ההסכם מולו, הוא יכבד את ההסכם שנקבע. אתה חושב שבסופו של דבר, אם יכבדו את ההסכם, הוא לא, נניח שהם יזרמו איתו. כרגע הם לא מכבדים. רגע שנייה, גם על העברת תקציב, יזרמו איתו אפילו על הקמת ועדות למינוי מפכ"ל משותפות ופרקליט מדינה. אתה חושב שראש הממשלה נתניהו יפנה את בלפור לטובת בני גנץ? אני רוצה לומר לך משהו. ראש הממשלה, אנשים לפעמים מתייחסים בצינות להצהרות שלו. הוא אדם, בעיניי, דמוקרט מהמעלה הראשונה. יום אחד שאלו אותו, אם אתם טענתם בקמפיין שלכם שבני גנץ לחיץ וסחיט וחסר עמוד שדרה לחלוטין, איך אתה תיתן לו את הכיסא? ראש הממשלה ענה פשוט מאוד. חברים, היו תוצאות לבחירות. יפה. אז אני, כמו שאמרתי, מתחבר פה לדברים של אלי, ואני אומר גם לכם וגם לצופים בבית, דעתי לא השתנתה.
מדינת ישראל, לדעתי, תלך לבחירות עוד השנה, זאת אומרת שהכנסת תתפרק, אבל כמו שאמרת, אנחנו תלויים פה בכמה וכמה משתנים. יש כל מיני הערכות מצב ביטחוניות, שאנחנו גם צריכים לשים לב אליהם, וגם יש את נושא הקורונה. בסופו של דבר, אנחנו נדבר על הקורונה, אם אנחנו לפני גל שלישי, כן או לא, אבל בסופו של יום חשוב להגיד שאם מדינת ישראל תתייצב במשבר הקורונה וחס ושלום לא תלך לאיזושהי מערכה צבאית, לעניות דעתי אנחנו נפרק את הכנסת כבר בדצמבר הקרוב. הפסקת פרסומות קצרה ומיד אנחנו חוזרים כאן לאולפן הפתוח. האולפן הפתוח, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו היום ציינו 25 שנה להירצחו של ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין. אני כתבתי איזשהו קטע לזכרו שאני אשמח לשתף אתכם. השנה לא אסכים שאף גורם מדיני, חברתי או תרבותי ידיר אותי ואת שותפיי האידיאולוגיים מלכאוב את הרצח הפוליטי שהתרחש לפני 25 שנים. אני רוצה לזכור את יצחק רבין, לוחם הפלמ"ח האמיץ, שפיקד על חטיבת הראל והיה מאותם גיבורים שהקימו את המדינה בעוז וענווה. אני רוצה לזכור את יצחק רבין, שהיה רמטכ"ל בששת הימים, שהיה אחד הגורמים לכך שאני חי היום בירושלים מאוחדת ומשוחררת. לזכור את האיש ששלח את כוחותינו לשחרר יהודים חטופים אלפי קילומטרים מארץ ישראל. לזכור את האיש שהיה ממקימי ההתיישבות ביהודה ושומרון, שהתעקש שירושלים רחוקה מכל שיח במסע ומתן כזה או אחר, שהאמין שהחינוך במדינה הוא ערך עליון. נכון, חלקתי ואני עדיין חולק עם דרכו המדינית, ובפרט עם חלקו העצום בהסכם אוסלו הנוראי שהשית עלינו אלפי הרוגים, ועל חלקו החמור באירוע אלטלנה. אך יש משפט בו אני דוגל שאומר, אחרי מות קדושים אמור. חשוב שהדור הצעיר יגדל עם הדרך של האיש, על הדברים שאיתם אני מסכים, ועל אלו שאני חולק. זאת מהות הנצחתו, זאת מהות הדמוקרטיה. האנשים שלקחו בעלות על העצרת השנתית מזה שנים ארוכות, הנצחת האיש וזיכרון הרצח לא מעניין את קצה זרתם. תועלת פוליטית צרה כנגד אוכלוסייה שלמה שנגדה היא מסיתה, הם בראש מעיינם. יצחק רבין היה ראש ממשלת ישראל של כלל עם ישראל היושב בציון, של אלה שבחרו בו ואלה שלא, מקטן ועד גדול. יהי זכרו ברוך. חברים, 25 שנים, אני רוצה להחזיר אתכם אל היום הזה. אני אמנם הייתי ילד בן 4, אתם הייתם קצת יותר גדולים ממני. לפני גיוס. ואלי, אתה היית חייל לפני גיוס, אתה טוען שחלקים בשמאל מפיקים רווח פוליטי, אומנם? אין ספק, אני אתן לך כמה דוגמאות שעולות פה. קודם כל דיברנו מקודם על, על מה שהיה בכיכר ציון, שהתקשורת הישראלית באופן תמידי לא שחררה את הסרטים האלה בכלל, שנתניהו אומר להם מה לכם ולדבר הזה וכדומה. זה דבר אחד. דבר שני, קחו למשל את שלי יחימוביץ'. שלי יחימוביץ' בתור פוליטיקאית, מדי שנה הייתה מאשימה את הימין, את נתניהו, לא חסר. אבל זאתה שלי יחימוביץ' שיומיים או יום אחרי הרצח הייתה תוכנית פוליטיקה, יחד עם דן מרגלית או פה פוליטיקה, אחת מהשמות, ואומרת, מה אתם רוצים מאנשי הליכוד? אנשי הליכוד לא הסיתו לרצח רבין. אני רוצה להפנות בהקשר הזה לאתר של הבלוגר נרי אבנרי. נרי עושה עבודת קודש, והוא העלה במשך השנים כל מיני... יש לו ארכיון, אגב, בלתי נילא. כן, כן, כן. כל מיני סרטונים. אצל נרי אתה מוצא את האמת. ובין השאר, נרי העלה כל מיני סרטונים כאלו. עכשיו, אתה בא ואומר עוד משהו. מצד אחד, אתם מאשימים אותי שאני לא זוכר את רבין, או לפחות חוטא למורשת. מצד שני, אתם מאשימים אותי ברצח רבין. יש פה דבר ו... יוסי. אני רוצה להתחבר בדיוק לנושא של מורשת רבין, אם אפשר. בטח. במילה. הרי כל הזמן אומרים, מורשת רבין, אני רוצה להסתכל על חצי הכוס המלאה. מה עם מורשת רבין? אז אני רוצה ברשותך לצטט מנאומו האחרון בכנסת ישראל. אומר, הוא מדבר על הקווים האדומים שלו בהסדר הקבע. זה היה כבר אוסלו, הייתה כבר, אוסלו ב' כבר נחתם. הוא אומר, יצחק רבין, המנוח, הוא מדבר על הסדר הקבע. אנו רוצים שתהיה ישות שהיא פחות ממדינה. לא נחזור לקווי 4 ביוני 67. ירושלים מאוחדת, שתכלול את מעלה דומים ואת גבעת זאב כבירת ישראל בריבונות ישראל. הוא ממשיך ואומר, גבול הביטחון, בקעת הירדן במובן, בפירוש הנרחב ביותר. עכשיו שים לב מה הוא אומר, דבר מדהים. הוא אומר, יכללו את גוש עציון, אפרת, ביתר וכו', ואז הוא אומר,
להקים גושי יישובים, והלוואי שהיו כמותם כמו גוש קטיף, כמו יהודה ושומרון. אני לימים, כשטענתי בבגץ בשם המועצה האזורית חוף עזה, במאבק בגירוש, אני צירפתי מכתב של יצחק רבין לתושבי נצר חזני, על התיישבות, כל הכבוד לכם, על התיישבות הקבע בגוש קטיף. זה כנגד אלה שטענו, ידעתם שזה התיישבות ערעית, ויפנו אתכם. בכל מקרה, למה אני אומר את זה? כי מה שהשמאל עשה, הוא בעצם, הוא חטף את המורשת לצרכיו הפוליטיים. כי באופן אמיתי, עמדותיו המדיניות של רבין היו, בוא נאמר ככה, היום היו נחשבות בכלל ימין. כולם יודעים שמי שגרר אותו לאוסלו, היה שמעון פרס ויוסי ביילין. אמר לי מישהו בכיר בממשל האמריקני פעם, על התמונה של הסכם אוסלו בבית הלבן. מסתכלים על הפרצופים, רואים את ערפאת מבסוט, הוא יודע טוב מאוד מה הולך לעשות לכולם, מסתכלים על קלינטון, ואז מסתכלים על רבין, הוא נראה נפול פנים, הוא נראה, הובילו אותו לסיפור הזה, אני ככה מאמין. אה, אתה לא, יוסי, אני חייב לקטוע אותך. יש את אבי גיל, שהיה יועץ של שמעון פרס, יש ספר שכתב אבי גיל, קראתי אותו בימים האחרונים שוב, שנקרא נוסחת פרס, ובה הוא מסביר כיצד הם עבדו על רבין. הוא מסביר, הוא מפרט אחד לאחד איך הם עבדו על רבין כמעט כל שלב. הם לא רימו אותו, הם לא רימו אותנו, הם רימו את עצמם והשליחו על כולנו. זה מה שהם עשו. יש עוד גולש שכותב לנו כאן גם ניסו בן וגם דן, שיש איזשהו דיווח, אני מסייג, זה הצופים שלנו כותבים, שזהבה גלאון טוענת שרבין היה קורבן של נתניהו, חלילה לא מקשרת אותו כאשם לרצח, אבל זה מתלווה לאיזשהו שיח מתלהם בכלל השמאל, שטוענים ספציפית שנתניהו היה אחד המסיתים, אם זה במרפסת. זה שקר, זה שקר. כבר השקר הזה הופרח כמה פעמים. שקר, יותר מזה. לא רק ההפרחה, כמו שציינו כאן, שנתניהו מעולם לא אמר בוגד, ויצא תמיד נגד הקהל שקראו לרבין בוגד. נתניהו הציע לרבין, זמן קצר לפני הרצח, בוא נצלם סרטון משותף, או איזושהי תמונה משותפת שבו אנחנו מוקיעים ומגנים הסתה או אלימות, ורבין סרב. רבין פשוט סרב. עכשיו, אני רוצה לומר לך, אבל זה בדיוק העניין. עם זהבה גלאון, כמייצגת של השמאל, אפילו השמאל הקיצוני, בעצם מה הם אומרים? שבעצם רצחו להם את השלום. הרי אין שקר גדול מזה, שהרי הדבר ההיסטורי המוחלט הוא שנתניהו נבחר אחרי רצח רבין, למרות רצח רבין, ולמרות שהשימו את כל הימין ברצח שלו, הימין עלה לשלטון. למה? כי אוטובוסים התפוצצו פה, ואנשים לא יוכלו להסתובב ברחוב. בוא רגע, באמת נעשה סדר, כי אנשים לפעמים נוטים לשכוח. ממשלת רבין, זכרו לברכה, חשוב להגיד זכרו לברכה, עלתה בתמיכת חמישה חברי כנסת שנמנעו מבחוץ. רגע, לא, אני אעשה לך סדר יותר טוב. זה לקח גם לכל הבנטיסטים למיניהם. ואת הסכם אוסלו, רגע, הם העבירו... רגע, אני אתן לך סקירה בעבור היסטורית. בעבור בצע, עבור תקשיב. שני חברי כנסת. חשוב לדייק עם הדברים. סקירה היסטורית, אני אדייק בכל דבר ודבר. קודם כל, יצאנו לבחירות 92, כאשר הימין מוביל את שמיר, בניגוד לרצונו, בגלל שהוא יצא לוועידת מדריד, מפלגות הימין רצו להניש את שמיר. אגב, כמו שהנישו את נתניהו ב-99 והנישו אותנו, יצאנו לבחירות 92. בבחירות האלו, ותבדקו את מה שאני אומר לכם, גוש הימין קיבל יותר קולות. אלא מה? שהיה מפוצל ביותר מפלגות. ורבין עלה לשלטון בצורה הכי לגיטימית שיכולה להיות מבחינה דמוקרטית. עכשיו כן, זה נכון שלרבין היה מה שנקרא גוש חוסם של תמיכת ערבים מבחוץ, אבל צריך לומר... זה גם נכון שאת אוסלו עצמו הוא צודק, שזה באצבעות של גולדפר בסגב והעבירו. לא רק זה, אבל צריך גם לומר, אתה יודע, כמו שאני נותן פה את כל הנתונים, צריך לתת אותם לחלוטין. קודם כל, ש"ס הייתה חלק ממשלת רבין. נאהב את זה, לא נאהב את זה, זאת האמת. דבר שני, גונן סגב וגולדפרב הצטרפו כמה חודשים לפני לממשלת רבין. כלומר, הם ערכו או שברו את צומת כמה חודשים לפני. מה העניין? שהם פשוט בגדו בבוחר, משום שהם נבחרו על מצע אחר לחלוטין. טוב, אנחנו רוצים לעבור לנושא הבא. משבר הקורונה, נגיף הקורונה, עדיין נמצא איתנו היום בשש בערב, ראש הממשלה נתניהו. למעשה בעוד הצהרה לתקשורת, נצפה בקטע קטן מתוך הדברים שלו. אני קשוב למצוקה, ואני יודע שלצד התחלואה האדירה שיש באירופה, אנחנו עושים כל מאמץ לפתיחה זהירה של העסקים. ושיהיה ברור לכולם, אם התחלואה תעלה בעיר כזו או אחרת, אני לא אסס להמליץ לקבינט לסגור את העיר הזאת, לחתר אותה. וזה לא חשוב איפה היא נמצאת, באיזה מגזר. חילוני, חרדי, יהודי, ערבי, אנחנו מוכרחים
לדעת, לחתר את המחלה תרתי משמע. ויש גם אפשרות שאנחנו נשים מגבלות על עיר כתומה, כדי למנוע ממנה להגיע לעיר אדומה. ממש קסם באורח פלא, מדינות אירופה מסתבכות עם הקורונה, צרפת נכנסת לסגר, ועוד מדינות כמובן הופכות לאדומות, אם זה סרביה, שישראלים ככה מיירו לסגור לשם כרטיסי טיסה, חוזרת להיות אדומה, גם יוון קצת מסתבכת, למרות שהיא עדיין לא מדינה אדומה, ואנחנו יוצאים מסגר, השאלה איך, והשאלה היותר גדולה, האם יהיה סגר הבא, יוסי? אני חושב שלמרות שאין אדם שהוא חף מטעויות, אבל אני מתבונן בדרך שבה נתניהו מנהל את משבר הקורונה מהיום הראשון, והוא מתנהל בצורה שקולה, אני חושב. כל מיני דברים שהשימו אותו, אחרי זה התברר שבדיוק זה מה שקרה. מהפעם הראשונה הוא אמר, צריך שניים לטנגו. אם הציבור ישתף פעולה, אז אנחנו נוכל יותר לשחרר. אם לא נגיע לסגר נוסף, הגענו לסגר נוסף. וכך הלאה. דיברו על זה, הנה אירופה התנקתה, בגלל נתניהו יש פה סגר, הנה כל אירופה עכשיו חוזרת למספרים גדולים מאוד של תחלואה. לכן אני בא ואומר, אין שום פתרון קסם לקורונה, בסופו של יום, אני חושב, שבשילוב של חזרה מדורגת, מניעת התקהלויות לזמן ארוך, וכל אחד שדואג על עצמו מסכות כל הדברים האחרים, יהיה אפשר למנוע הגעה או לדחות אותה, ככל שניתן הגעה לסגר שלישי. מי שחושב שאפשר באבשה אחת לסיים את הסיפור הזה, רואים שזה לא קורה באף מקום בעולם. אלי, כותבת לנו הגולשת אביטל מגרמניה, שלא יספרו לכם סיפורים. בגרמניה יש עכשיו סגר. מי בדיוק מספר לנו סיפורים ומה האינטרס שלו? קודם כל, יש אנשים שמתנגדים לנתניהו ומספרים לך סיפורים. שבאירופה לא קורה באמת דבר, שהמציאות לא באמת כזאת, שזה לא כזה נורא. אבל אביטל שגרה בברלין, יודעת כמו חבר קרוב שלי שגר במינכן, שהמצב באירופה קטסטרופלי, זה לא רק גרמניה, זה גם צרפת, איטליה, ספרד ומקומות אחרים. מה האינטרס? קחו למשל את עיתון הארץ. דוגמה קטנה. כשנתניהו אמר שהרבה מדינות בדרך לסגר שני, אז בעיתון הארץ לא הפסיקו ללגלג עליו. והנה זה מגיע. אז היום הם באו בקטע חדש, זה לא בדיוק סגר מלא, זה רק סגר לילי, אבל אנחנו מבינים את המשמעות של מה שראש הממשלה אומר. אני אגיד גם יותר מזה, יוסי, אני אתחבר לדברים שאמרת. נתניהו הבין לפני כולם, לפני הסגר הראשון, מה קורה? בעקבות מה שאנחנו עשינו, מדינות אחרות, בעיקר באירופה, חיכו אותנו. כלומר, כל מה שקורה בישראל יקרה דקה וחצי אחרי באירופה. אם אני אשתמש במטאפורה. ואגב, אם ישראל תיכנס לסגר שלישי, בהינתן זה שלא יהיה משמעת, גם באירופה יהיה סגר שלישי. אני רוצה רק לומר את הדבר הבא. כן. וזה לא שאי אפשר להתמודד עם קורונה. קחו למשל את טייוואן. השגריר הטייוואני בישראל הוא חבר מאוד מאוד קרוב. טייוואן מדינה שאין בה כמעט חולי קורונה. עכשיו שימו לב, היא קרובה לסין. מדוע? משום שבטייוואן יש משמעת. וכולם עובדים לפי ההנחיות. גם משמעת וגם הם היו מאוד סטרילים, הם היו מסתובבים בטיוואן עם מסכות עוד לפני הקורונה. אני הייתי שם ב-2014 וב-2017. זה תמיד היה, אגב, באסיה שהיינו רואים את התיירים האסיאטים מגיעים לישראל. היינו רואים את המסכות, זה היה זוי. זה היה נראה לנו הזוי. אני תמיד חשבתי שאני בחיים לא ידעתך. עליל, יש איזו סיבה, כי באסיה יש זיהום אוויר מאוד גדול והם רגילים לתרבות. נכון מאוד. אבל רגע, אני רוצה באמת מהנקודה שלי להתחבר אליך, יוסי. הוא טוען שהציבור לא ממושמע. אני רוצה לקחת את זה עוד יותר צעד קדימה. הייתה ביקורת מאוד גדולה על החרדים. עכשיו התחלואה במגזר החרדי נמצאת במינוס של 60%, אם אני לא טועה, שזה דרסטי. כן, ירדה משמעותית. יש איזה מגזר ככה שהתחלואה בו עולה, ואנחנו לא שומעים על לאום. המגזר הערבי בישראל, מה? כמובן, הערבי יש עלייה דרמטית, לפחות אנשי המקצוע אומרים את זה. אתה צודק שהפוליטיקאים כל הזמן, שזה עכשיו לא מסתדר להם. גם זו אמר בשפתם, חלס, תקפידו על ההנחיות. אני אומר גם ש... החליל. כן. אנחנו לא מכלילים. נכון. יש אני... חלקים בציבור הערבי שמקפידים ושומרים על ההנחיות, אבל הוא הפנה אצבע מאשימה, אמר להם, חלס, תקפידו על ההנחיות. אז אני אחדד משהו. א', אנחנו, כשמדברים, כשאנשי המקצוע מתבטאים בנושא, אומרים אחד מה שהם מתייחסים למגזרים שונים. אומרים, כרגע יש בעיה קשה במגזר הערבי. אגב, מוקד הבעיה במגזר הערבי, אלו החתונות ההמוניות שהם ממשיכים לקיים אותם, וממה שידוע לי במגזר החרדי, הפנימו את הנושא הזה, וכבר אין חתונות המוניות, וזה סיים מאוד להוריד את התחלואה. צריך להבין את זה, שהדבר אולי הכי מדבק שיש, זו חתונה עם ציבור רחב, כי זה גם המון אנשים ביחד, וגם הם אוכלים. צריך להבין, השילוב הזה של המון אנשים באותו מקום, כשאוכלים יחד,
זה פשוט מדגרת קורונה. לסיום ככה, רק לפני הפסקת פרסומות, אני רוצה ככה לנסות ביחד איתכם, להבין האם באמת הפתיחה של המשק עם ממוצע של 1,000 חולים, זה היה צעד חכם. אחרי שיצאנו מהסגר הראשון, עם מספר דו-ספרתי של חולים מדי יום, האם זה אומר, לנוכח החוסר משמעת שאנחנו מבינים שקיימת, האם אנחנו לקראת סגר שלישי, כן או לא? אני חושב שלא. אני לא אומר שהוא לא יכול להגיע, אבל אני חושב שהיקף הבדיקות, המהירות של התוצאות של הבדיקות, זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב שונה לחלוטין מהתקופה של הסגר הראשון, ולכן גם אם המספר עדיין לא ירד לכיוון 100-200 חולים, אבל היכולת לשלוט ולהכיל את האירוע טובה הרבה יותר. ואני שוב אומר, אם ההתקהלויות יימנעו לתקופה ממושכת ויקפידו על מסכות, אפשר אולי אפילו להימנע מסגר. אלי, סגר שלישי כן או לא? אני מעריך שכן, לצערי, כי יש לא כל הציבור, אבל יש רבים בציבור שלא מקשיבים להנחיות, וזו התוצאה הבלתי נמנעת. זה מאוד מאוד פשוט. אם יקשיבו להנחיות, מספר נדבקים יהיה מאוד מאוד נמוך. לא יקשיבו להנחיות, יהיה מאוד מאוד גבוה ויהיה סגר שלישי. אני מעריך שכן, כי יש פה מה שנקרא אנשים שהם לא רק מכחישי קורונה, הם לא מוכנים לקבל על עצמם את ההגבלות של הקורונה. אגב, וזו לא תופעה יוצאת דופן, גם בגרמניה, ויטל כתבה אלינו מברלין, גם בגרמניה, אנשים שמפגינים נגד ההגבלות של הקורונה. כל עוד זה קורה, סגר שלישי. אם כי הלל תשים לב שגופי התקשורת כן. הכביעו עכשיו, מאז הסגר השני, הכביעו את כל הרופאים מכחישי הקורונה, בהתחלה הם הביאו אותם לאולפנים, עכשיו הם כבר מחביאים. נתניהו אמר אקורדיון, גם חלקים שם עושים אקורדיון עם הגישה שלהם כלפי הקורונה. אני אגיד את דעתי, אמרתי בתחילת יולי, ממש כאן, בכיסא הזה, באולפן הזה, אין דרך למגר קורונה מלבד להרחיק בין אנשים. להרחיק בין אנשים זה אומר סגר. לצערי הרב, או יותר נכון, אני מקווה שיהיה סגר שלישי, כי אם אנחנו נרים ידיים בטיפול בנגיף הקורונה, וניתן למספרים של 10,000 נדבקים ביום שהגענו לשם, בשפל המדרגה, אז אני רק אזכיר לכם שמדי יום במדינת ישראל מתים בין 30 ל-60 אנשים, וכבר הגענו לשיא של 70 ומשהו. האנשים האלה הם ההורים שלנו, הם הסבים שלנו, הם האחים שלנו, ואנחנו צריכים לשמור על החיים שלהם. הפסקת פרסומות קצרה, מיד אנחנו חוזרים. האולפן הפתוח, חזרתם אלינו. אנחנו עוברים לנושא הבא. כל סוגיית ההתנהלות המשפטית במדינת ישראל, אנחנו פתחנו את השבוע, אני רק מזכיר למי שפספס, עם פרשת חיות, חריגות בנייה, עבירות בנייה לכאורה שבוצעו בביתה, והמשכנו את השבוע עם ראיון מפוצץ שהעניק נשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק. בואו נראה את הקטע. הביקורת על בית המשפט היא אני חושב חרגה מכל מסגרת שהיא מתקבלת על הדעת. מסכנים גם בתי משפט השלום והמחוזי, גם הם המסכנים סובלים מכל העניין הזה. היום למשל לא רוצים לתקן חקיקה בענייני אלימות כלפי נשים, שמא בית משפט יצטרך להתעסק בשאלה של אלימות. זאת אומרת חוסר אמון מלא בכל המערכת. עכשיו אני עובר לשאלתך, סוזי, מה בית המשפט צריך לעשות? קודם כל אני אגיד לך מה בית המשפט לא צריך לעשות. בית המשפט לא צריך להיכנס לבונקר. יש פה התקפה על בית המשפט, מפגיזים. בית המשפט לא צריך להיכנס לבונקר. יוסי, אתה עורך דין, אלי, אתה כמעט כמו עורך דין. אני רוצה דווקא לשאול אותך, על איזה בונקר ריבונו של עולם הוא מדבר? כבוד הנשיא לשעבר חי בעולם דימויים כל כך מופרך, כל כך מופרך. איזה בונקר? בית המשפט העליון נתון תחת התקפה. דרך אגב, אמר שתוקפים את בית המשפט המחוזי. יכול להיות, אני לא שמעתי על זה, אני רק יודע שתוקפים את בית המשפט העליון. ובצדק, כי בית המשפט העליון, או לפחות שופטיו, או לפחות חלק ניכר משופטיו, הובילו למצב הזה. הם פשוט חדרו לתחום לא להם, הפרו את הפרדת הרשויות, וזאת התוצאה. ומה נראה להם? שאם הם יעשו את זה, זה יעבור בקלות דעת? התשובה היא לא. עכשיו, הוא משתמש בדימוי הזה של בונקר, שישתמש בדימוי של בונקר. אנחנו רוצים רק דבר אחד, להחזיר את המצב לקדמותו, לימים שלפני זכות העמידה,
אנחנו לא נגד חוקי יסוד, כמו חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וחוק יסוד חופש העיסוק, אבל להחזיר את המצב לימים שמדינת ישראל הייתה מדינה נורמלית. לא מדינה אבנורמלית, לימים שהממשלה מושלת, הכנסת מחוקקת, ובית המשפט העליון שופט. מאוד מאוד פשוט. יוסי, אתה כמובן עורך דין במקצועך, ואתה גם עתרת לו אחת לבגץ, אתה מכיר את המטריה, אני רק רוצה להקריא. אמן העתירות. אמן העתירות, תכף גם מנסה להבין אותו, כמה עתירות ככה מהאגף הימני התקבלו. חנה מזור, הגולשת, אומרת, כולם מושחתים לכאורה. אני מוסיף את הלכאורה כמובן, כל מערכת המשפט, שי ניצן, מנדלבליט, ועוד, אם מבחינתה הם אמורים ללכת לכלא, מבחינת חנה כמובן. כן, אני אתייחס ראשית למה ששמענו כעת מאהרון ברק. זו הייתה ההופעה הקלאסית של הקוזק הנגזל. משום שהוא הקוזק שגזל את הדמוקרטיה, גזל את הזכות הבחירה של העם, והעביר בעצם את כל כובד המשקל לבית משפט העליון. עכשיו, ואז הוא מרים גבה, מדוע אין אמון? מדוע לציבור אין אמון במערכת המשפט? גם שי ניצן, הם יושבים כל הזמן נסים להבין מדוע אין אמון. התשובה היא פשוטה. העם לא בחר בהם, העם בחר בנבחרי ציבור, והעם רוצה שההחלטות יתקבלו בממשלה ובכנסת, ובפועל ההחלטות לא מתקבלות שם. הן מתקבלות בבג"ץ. יוסיף רק משפט אחד. הלל, אמר השבוע דבר מדהים. עורך דין רבלו אמר היום בדיון בבג"ץ על החוקיות של חוקי יסוד, כן? הוא אמר, בעצם גילינו שאין בחוקים בכנסת שלוש קריאות, הלל. יש קריאה רביעית. הקריאה הרביעית זה של נשיאת בית המשפט העליון. ללא ספק. אני אקריא, שנייה, כמובן, אלי, אנחנו עוברים אליך. אני רק רוצה להקריא לכם מה אושרת אושרי אומרת. אהרון ברק מפחד שכל הקאט שיצר מתפרקת, כל מה שבנה, ומדינת כל אזרחיה נכשלת. לצערי, אנחנו... זה הערה נכונה שלנו. נכון, לצערי, אנחנו רחוקים משם. מירה קשה. הלוואי והיינו מגיעים לשם שאנחנו מחזירים את ה... בוא נגיד ככה, מפצים על הנזקים שהוא עשה. אבל נגיד לכם מה אהרון ברק מזכיר לי. אהרון ברק מזכיר לי את אותם מלכים, אותם קיסרים, ב-1918, שנייה לפני שמלחמת העולם הראשונה מסתיימת, והם הולכים להם לדרכם, כי הציבור לא רוצה אותם. הם מזכיר לי גם את מעמד האצילים, ששנייה לפני שהמעמד הפשוט ככה שולח אותם לכל עבר מהפאודליזם. זה מה שאהרון ברק מזכיר לי. והגיע הזמן שנעשה את זה, זה תלוי רק בנו. נגיע ל-61, אני ויוסי דיברנו על זה לפני התוכנית, אנחנו צריכים 61 פלוס רצועת ביטחון של כמה ח"כים, כי תמיד יש אנשים בימין. או, לא רק בימין, אולי נחדד פוליטית את מה שאלי אמר, כמעט בכל הממשלות שנתניהו עמד בראשן, מה הייתה הבעיה? מה? תמיד היה, נקרא לזה, משטאפ שהוא לא באמת ימין. פעם אחת זה היה ציפי לבני, פעם ברק, פעם כחלון, ובעצם לא היה לימין 61 נבחרים מובהקים שמוכנים לקדם את האג'נדה. אז הנה, סוף סוף הגענו... אגב, זו התשובה לסמוטריץ' וזו התשובה לבנט שאומרים, אבל הוא נתן לגיטימציה בית המשפט העליון. טוב. לא רק שלא היה לו 61, איפה אתם הייתם? לא, חבר'ה, רגע, שנייה. אני גם רוצה להגיד שנייה את דעתי. אני לא מסכים איתכם, אז זה ככה אולי... אדרבה. נוסיף עניין. התירוץ הזה של לא היה לו 61, לדעתי הוא קשקוש גמור. זה נכון שאף פעם לא היה קואליציה מובהקת של יותר מ-61 מנדטים. גם עם כחלון של ימין מובהק. כן, כחלון הוא איש ימין, גם זה ימין מה שנקרא רך. רגע, שנייה. אבל לא הייתה פעם אחת, תקנו אותי אם אני טועה, פעם אחת שהליכוד, נתניהו, או ימינה, או ליברמן, לא משנה מי היה בקואליציה, אמר, חברים, בלי תיקון במערכת המשפט, אני לא נכנס. מבחינתי, נפזר את הכנסת, מבחינתי, רק שנייה, מבחינתי שיהיו עוד מערכות בחירות, זה הדבר שאני עליו שם את כל היעבונים, מה שנקרא, אני לא נכנס לממשלה עד שאין תיקון למערכת המשפט. פעם אחת לא עשו את זה. עשו את זה כל מיני מפלגות על חוק גיוס, ליברמן פירק דברים, בנט עשה את זה על התיישבות, נתניהו עשה את זה על דברים אחרים שהיו חשובים לו. על תיקון מערכת המשפט, אף אחד לא עשה כלום, ויתרה מכך גם היום, חוץ מאמיר אוחנה, אין בן אדם אחד שאומר, עד כאן, אני מבחינתי, יהיו השלכות אשר יהיו, לא נותן יד הדבר הזה. אגב, הכל טוב ויפה, סליחה. שלמה קרעי לא שר. הוא לא מקבל ייעוץ ישיר ממנדלבליט. הכל טוב ויפה, אלא שאתה שוכח שבשלב מסוים ניסינו להעביר את חוק יסוד החקיקה. אתה מכיר את זה? נכון מאוד. שיכול, זה דווקא בתקופת נתניהו, שנת 2009-2010, זה לא נכון. אני אגיד לך גם מה העניין, שאתה נוטה לשכוח הלל, אני לא יודע בין כמה היית באמצע שנות ה-2000, אנחנו בתקופה שאחרי ההינתקות,
יותר מאוחר אובמה עולה לשלטון, יש דברים שהם כנראה קצת יותר חשובים לאותה תקופה. עכשיו, זה מאוד נוח וקל לבוא, מה שנקרא, ברטרוספקטיבה. בסדר? אבל זה היה. כרגע יש מציאות אחרת, ובואו נטפל בבתים. אם כן, חייב פה, אני חייב כן להתחבר למה שהלל אומר. כן. אני, גם שמה שאמרנו נכון, שפוליטית לא הייתה קואליציה נוחה לעשות את השינויים האלה, יחד עם זאת, עד שזה לא נגע בשולי גלימתו של נתניהו וסיכן אותו אישית, בתיעדוף שלו, זה לא היה במקום גבוה בתיעדוף. רגע, אני רק אומר... יוסף, אבל יש סיבה. כי פה נחצו כל הקווים האדומים. אני רק אומר... כלומר, פה, במקרה של נתניהו... לכן אמרתי בתיעדוף, אלי, בביטחוני, מדיני, כלכלי, משפט, זה היה בקצה. אם הדבר הזה היה למעלה, השינוי היה מתבצע. נכון, לשמור על ארץ ישראל... אז כולם אשמים פה, אלל, בעניין הזה... יוסי, לשמור על ארץ ישראל מפני אובמה, זה עדיפות עליונה ראשונה להביא את ישראל להישגים כלכליים ובינלאומיים אדירים. אם כן, חייב להגיד משהו על העניין. זה יותר חשוב מזה. פה אני מסכים איתו, אני רוצה לומר לך, יוסי, אני בזה ממוקד בקצרה. בשנים רבות. במאבק הזה, בשלטון בגאץ ובדיפ סטייט, אני חייב לומר, זה הפך להיות עניין אסטרטגי. משום שאי אפשר לקבל שום החלטה. נכון. גם שמקדמת אג'נדה ימנית מובהקת, בגלל שממילא בגאץ יעשה אוברולינג, ולכן אתה צודק, אם אני עכשיו הייתי כן. צריך להוביל את המהלך הזה, זה הדבר בסדר הדיפות הראשון. אלי, שאלה, בכן ולא, ואנחנו יוצאים לפרסומות. אתה חושב, אנחנו לפני בחירות, גם אם אתה חושב שלא, אנחנו בסופו של דבר נלך לבחירות, המנדטים, הסיפור יהיה יחסית דומה, יכול להיות שהימין יצליח לגרד את ה-61, נניח שנהיה שוב פעם על 59. אתה חושב שהפעם תקום קואליציה, שהתנאי שלה לא יהיה תיקון מערכת המשפט, אחרי כל הדבר שלו? התשובה היא לא, יפה מאוד, ובזה אני מסכים. מסיבה מאוד פשוטה, אבל הלל. כן? אם אין לך את ה-61 הבלוק שרוצה לשנות מערכת המשפט, זה לא יקרה, וזה תלוי רק... אני אומר, נתניהו הפעם ייכנס לקואליציה שאין לו 61, או... לא, יחיד שהוא לא נכנס והולך לעוד מערכת בחירות. בלי תיקון של מערכת המשפט? הלל, בוא אני אגיד לך תשובה. אם לא תהיה ברירה, התשובה היא כן. מה אתה מעדיף? מה אתה מעדיף? ממשלה ממשותפת? לא, לא. הלל, אני אגיד לך משהו שאלי לא יהיה. לא, לא, רגע, רגע, שנייה. ממשלה ממשותפת לא תקום. לא תקום? לא תקום, חד וחלק. אבל היית צודק, אני לא בטוח. חד וחלק, אני אגיד לך למה. אחרי שאופר שלח חצה את הקווים, אחרי שהשמאל הישראלי תודעתית, פסיכולוגית, חצה את הקווים, אחרי שליברמן, ליברמן, אנשים שוכחים שקמה הוועדה המסדרת אחרי הבחירות הכלליות האחרונות, החבר'ה של ליברמן הצביעו בעד שתי ועדות, נדמה לי, או ועדה אחת שהרשימה המשותפת תעמוד בראשה בכנסת. זה לא, יאיר לפיד אמר, אנחנו עושים את זה אד הוק רק להוריד את נתניהו. זה לא שתף פעולה שלי. אני רוצה לומר לך שהשאלה שלך, למה דו אישי אולי תיאורטית? רק שנייה, אנחנו נמשיך עם זה, אנחנו צריכים רק לצאת להפסקת פרסומות, אני רק רוצה להגיד לך, אני מסכים לגמרי, שאנשים שאיבדו את הערכים שלהם לחלוטין, הכל בשביל להפיל את ראש ממשלת ישראל, וחברו לתומכי טרור ולמתדלקי טרור בצורה מבזה. אבל דבר אחד אני אומר לך, שעדיין הרוב בכנסת ישראל, ואני ערב למילים האלה, הללו, הוא תמיד יהיה רוב שערכים בעד מדינה יהודית, דמוקרטית וציונית שאוהבת את עם וארץ ישראל, יישאר רוב. יישאר, כל עוד זה לא צריך להפיל את נתניהו. אם צריך להפיל את נתניהו, בדיוק, זה גובר על כל הערכים שיש. הפסקת פרסומות קצרה ואנחנו מיד חוזרים. חזרנו, האולפן הפתוח. אני רוצה עכשיו לדבר איתכם ככה כמה מילים. היום היה פיגוע מזעזע, מחריד, בצרפת, בניס. ערפו שם ראש לאישה בת 70, חבל ערבי מוסלמי קיצוני, והיו עוד כמה ניסיונות פיגוע. הכל בגלל קריקטורה, הכל בגלל מה שהופיע שם בשארלי אבדו. ונשאלת השאלה, מה, אנחנו לקראת אינטיפאדה בצרפת? יש גם טרור מחוץ למדינת ישראל? כל מה שקשור לכיבושים וקשקושים, אלי? קודם כל, זה עריפת הראש השנייה השבוע. אנשים שוכחים שיותר מוקדם. מה העניין באקט המחריד הזה? זה בדיוק העניין. חלק מהמטרה של טרור, וכתבו על זה ספרים, זה לגרום לפחד... בדיוק. פחד המוני. לגרום לפחד. זה ממש מטרה. ובדיוק המטרה הזאת מושגת, כי בגלל שזה מזעזע ומחריד יותר מאשר פיגוע מסוג אחר. אבל כן, אלי, תמשיך ב... כן, לא, אני לא יודע אם זה אינטיפאדה, אבל אין ספק שזה מגיע לנקודת רתיחה, שנדמה לי שהפעם האחרונה שהיינו שם, זה בתקופתו של ניקולא סרקוזי, שהיה שר פנים, היו מאומות, נדמה לי זה היה שנת 2005, ואז אמרו, אנחנו נשים לזה סוף.
אני לא יודע לומר לך, אני רק יודע שזה נראה מאוד מאוד מאיים. כלומר, זה לא התקפות הטרור של 2015, אלא תחשבו מה קורה כשיש עוד ועוד ועוד מוסלמים שמתחילים לעשות פעולות יחידניות, שאתה לא באמת יכול לשלוט. אתה חושב שאירופה קצת מצטערת על האדישות שלה כלפי האסלאם? לא, ואני עובד איתם יום-יום, רבים מהחברים האירופים. אין להם בעיה עם זה. לא בדיוק שאני... לא, יש להם בעיה, אבל זה לא... אבל זה גישה. איך אמר לי מישהו? הסטייק שלי יותר חשוב. כן, הגישה האירופית. זה הגישה. זה יותר מאשר להגיש את הלחי השנייה. זה פשוט חוסר... עניין. רצון, בדיוק, חוסר רצון ועניין לעשות טיפול שורש בגלל פוליטיקלי קורקט, בגלל רצון להיות בדיוק, אבל רגע, צריך לומר עוד משהו בהקשר הזה. אגב, היו כמה גלי טרור, היה פיגועי דריסה חמורים מאוד. היו כמה, אנחנו לא מדברים פה באמת על שנים רבות שלא היו פיגועים. רק לסכם את הנושא, כי יש לנו עוד כמה דברים להספיק. אתם חושבים שהאסלאם הקיצוני, הטרור הערבי הזה, בעצם בכל נקודה בגלובוס הוא רק מחפש את התירוץ, או שזה משהו שהוא סבל שלנו? אישי. לא, לא, יש, תראה, בעניין הזה זה חוזר לסיפור השטן הגדול והשטן הקטן. צריך להבין, כל הטרור העולמי, איך מישהו אמר פעם? מישהו אמר, לא כל המוסלמים טרוריסטים, אני אומר, זה נכון, חס ושלום. אבל 99.99 מהטרור בעולם זה טרור פונדמנטליסטי אסלאמי, צריך לומר את זה. זה לא קשור לפוליטיקלי קורקט. והסיפור הזה זה מאבק במערב, עם ארצות הברית בראש וגם מדינות אירופאיות שמשתפות פעולה, אתה לא תראה, אתה תראה פחות טוב. פיגועים במדינות שלא משתפות. אנחנו לצערי לא נספיק היום לדבר על הטרור הישראלי, למרות שגם היום חשוב להזכיר, אין יום אגב. כאן דווקא גם בועז שמגיש את התוכנית הזאת בצורה יוצאת מן הכלל מדי ערב, מזכיר פה את הטרור המושתק מדי ערב וגם בחדשות 04-04. באמת מדגיש את הנושא הזה, שגם היום, תוך כזה שאני מדבר איתכם, אני רואה פה זריקות אבנים, וגם בקבוקי תבערה ודברים, אבל לצערי הרב, הלוואי שאנחנו נטפל ביד קשה, כמו שמטפלים באירופה, נקודתית, בטרוריסטים, ויודעים ככה לחסל אותם בזירה לרוב באותו רגע. אלי, הלייבור מדיח את קורביין. את קורבין, קורבין, כן. סליחה. קורבין, ג'רמי קורבין, רק למי שלא יודע. סקירה קצרה מאוד מאוד חשובה. ג'רמי קורבין, אנטישמי, שונא ישראל, הצליח להשתלט על מפלגת הלייבור בשנת 2015, להפוך להיות המנהיג. והוא ניסה להחדיר לתוך הלייבור בדרכים מאוד מתוחכמות, אנטישמיות וכמובן שנאת מדינת ישראל. וזה היה ממש ממש חמור, אבל הוא קיבל זפטה לא נורמלית בבחירות הכלליות האחרונות, כאשר בוריס ג'ונסון ניצח אותו בצורה מאוד, זה הניצחון הכי גדול של המפלגה השמרנית הבריטית בעצם מהשנות ה-30. מכל מקום, קורבין הפסיד בפריימרי של הלייבור לפני כמה זמן, והיורש שלו, קיר סטארמר, שאגב נשוא ליהודייה, מגדל את הילדים שלו כאילו היו יהודים. מה שסטארמר עושה היום, כמו שאמר לנו שי במבזק, הוא מדיח, לא הוא באופן אישי, אבל הלייבור מדיח את קורבין מחברותו במפלגה, וזו בשורה נהדרת. אני אגיד לכם למה, כי בעיניי זה חזרה לנורמליות. נכון להיום, בגלל הקורונה, בוריס ג'ונסון, המפלגה השמרנית בבריטניה, לא פופולריים, לא יהיו בחירות לפני 2022, אבל לפחות המנהיג שמהווה אלטרנטיבה לג'ונסון, הוא דווקא אדם מאוד מאוד חביב, מאוד טוב. אני אסכם את זה, כן, יובדו כל אויביך, כל מי ששונא את מדינת ישראל, כל מי שפוגע בעם היהודי, בארץ ובגולה, אני מאחל לו. אמן. יש לך פחמרים כדי שאיתם כל אויבינו ונוכל... שלו רגליו, אמן ואמן. ומבריטניה אנחנו עוברים לארצות הברית. 5 ימים לבחירות. מי הולך לנצח, יוסי? לדעתי המאבק יהיה צמוד עד כדי כך שזה יכול להיגמר כמו ב-2000 עם אל גור ובוש, שיגיע למערכת המשפט. כי באמת... פלורידה הייתה שם. אני אומר, כן, אני חושב שבאמת זה צמוד ויש, איך אומרים, הסקרים גם מאוד מתאים. ובכלל גם כל מי שיודע איך שיטת ההצבעה עובדת עם האלקטורים, אז בכלל הסקרים בכלל לא משקפים באופן סטטיסטי את מה שבאמת קורה בקלפי. שים לב. כן. בסופו של דבר הם ניבו ניצחון שם להירי לקלינטון, כן. ונכשלו בגדול. נכון. אני לא יודע מי ינצח, אני רק יודע שאני מתפלל כל בוקר לניצחון של טראמפ, ואני מקווה שנשחזר את שנת 2016, ואני יודע גם עוד משהו. כל ישראלי ויהודי, שהוא לא נינג'ה עבור טראמפ, הוא פשוט חוטא למה שהוא. זה מה שאני חושב. אנשים שוכחים עוד משהו, גם בהיבט הגלובלי, נוהגים לתאר את טראמפ כמקור כל הרוע. אבל הם שוכחים שלא רק שהוא הביא שלום במזרח התיכון, הוא גם הביא שלום בין
קוסובו לבין סרביה בתקופתו של טראמפ. ותבדקו את זה סטטיסטית, הייתה הכי פחות אלימות בשנים האחרונות. כלומר, יש לנו רק את האירוע בין ארמניה לאזרבייג'אן, בין אגורנו קרבח. זהו, 4 שנים שקטות, 4 שנים טובות. הוא גם החזיר את ארצות הברית למעמדה, כן. אחרי שאובמה הוריד אותה לקרשים, צריך להבין נכון. את זה. אגב, הוא היה אמור לפתוד. רואים את מעמדה של ארצות הברית היום, אחרי קדנציה של טראמפ, היא חזרה להיות מנהיגת העולם החופשי. אנשים שכחו לא רק זה, שבגישת יופי. אובמה, זה ממש כן. היה על הפנים. פוטין ניהל את הזירה. לא אובמה ב-2009 עם פרס נובל אומלל. אני רוצה רק להספיק עוד נושא חשוב, ואני רק כמובן אגיד את דעתי בנושא ארצות הברית. אני לצערי הרב מאמר על ביידן, מבחינת ההבנה הפוליטית והמדינית. הלוואי ואתה טועה. מצליח זה, הלוואי ואני טועה. הלוואי ואני טועה, ואני רק רוצה להגיד דבר אחד. הבחירות בארצות הברית הן קריטיות לעם היהודי יותר מלעם האמריקאי. ודונלד טראמפ היה נשיא לעתים פחות טוב, במשבר הקורונה, הוא פשוט היה מזעזע בכל הטיפול במשבר. לא, לא, רגע, רגע, שנייה, שנייה, בסוף הדבר, מנהיג שלא הולך עם מסכה, זה בושה וחרפה, ומזלזל שם במתים, הוא השווה את זה אז לשפעת, אבל התרומה שלו והגב שהוא נותן לעם היהודי לא תסולה בפז. אמריקה מאפשרת לרשום סוף סוף בדרכון ישראלי למי שנולד, ירושלים ישראל. זה עוול היסטורי שהוא נראה לנו, מה זאת אומרת? ברור, צריך להבין את זה. במשך שנים רבות מחלקת המדינה האמריקנית מתנגדת, היא אומרת, מה פתאום ירושלים זה ישראל? הרי ירושלים זה גם פלסטין צריכה להיות, בעד טראמפ עושה לדבר הזה סוף, ירושלים, דירה מאוחדת של מדינת ישראל, נקודה. יהודים אלי משפט סיום. יהודים וישראלים שלא יהיו נינג'ות עבור טראמפ, חוטאים למקור שלהם, מאוד פשוט. אלי חזן, תודה רבה. יוסי פוקס, תודה רבה. ולכם שצפיתם בנו בכל השבוע האחרון, כמו בכל שבוע, תודה רבה שהייתם איתנו כאן, מהאולפנים, בבירת ישראל הנצחית. אנחנו גם רוצים להגיד שיהיה לילה טוב ושקט לכוחותינו מצהל, כוחות הביטחון וכוחות ההצלה ששומרים עלינו 24/7, שיהיה לכם לילה טוב ושבת שלום.